זוהר קדוש דף היום ישוע השקפה, אנחנו לומדים בפרשת אמור, עמודים י"ג עד ט"ו. כתוב על הכהן, כי אם בתולה מעמיו ייקח אישה. יש מצווה לכהן הגדול לקחת אישה בתולה. כתוב על מנה וגרושה וחללה זונה, את אלה לא ייקח. כי אם בתולה מעמיו ייקח אישה. שואל הזוהר, למה צריך לקחת בתולה? בלי פגם. הוא אומר, כי אישה היא כוס של ברכה. מה זה כוס? כלי. זאת אומרת, כל הברכה מגיעה בעזרת האישה. כמו שאמר רבי שמעון, לזאת יקרא אישה, שכל הברכה באה ממנה. כל אור חוכמה באה ממנה. אבל אם היא פגומה, אז לא תהיה ברכה. כאשר מביאים, הכהן מביא קורבן, ומי זה הכהן? הצד שבתוך האדם, שרוצה לעבוד את השם. אז בכל אחד מאיתנו יש צד של כהן. ומה זה כהן גדול? החלק ההכרתי הגבוה ביותר של האדם שיכול להתנתק מעצמו לגמרי ולהיות קשור להשם. החלק הזה אסור שיהיה פגום. כי אם החלק הזה יהיה פגום, במה הוא יכול להיות פגום? רק ברצון לקבל לעצמו. באיזושהי אנוכיות או גאווה או איזשהו רצון עצמי פרטי. ולכן, אם הוא אמור להיות השליח, אז הוא חייב גם שהאישה שהוא לוקח תהיה בתולה. כמו שכתוב, כולך יפה רעייתי, הוא מום אין בך. זאת אומרת, הוא צריך אישה שתהיה בתולה. בתולה היא לא פגומה. פה שאלנו, למה בתולה היא לא פגומה? יכול להיות שהיא פגומה מדברים אחרים, שהיא, נגיד, לא שומרת שבת מספיק. למה לא אומר שכהן גדול ייקח רק מישהי ששומרת שבת? אם למשל כהן עכשיו מתגרש ואומר, בעל הרבנות אומר, אני רוצה להתחתן עם אישה. האישה הזאת היא אישה גרושה, אבל היא צדיקה. ולמד אותי יש אישה אחרת, היא לא גרושה, אבל אפילו שבת לא שומרת. הרבנות מאשרים לו ומאפשרים לו להתחתן עם אישה שאינה שומרת שבת, אבל לכהן שהתחתן עם גרושה, לא מאשרים. מדוע? ואם הוליד, הבנים שלו לא כהנים, חללים. למה זה כך? מה כל כך עניין של בתולה, מה שאנחנו גם, של, למשל פה של גרושה, למה זה יותר כל כך חשוב, ובבתולה עוד יותר קשה? מה, אם היא בתולה, אז היא יותר צדיקה? התשובה היא לא. אנחנו גם רואים שגבר עושה ברית מילה, בדיוק באותו איבר, הוא כן, לכאורה פוגם בעצמו, וזה עושה אותו קדוש. אישה פוגמת בעצמה, וזה נחשב לדבר לא טוב. למה? היות, והאישה היא כמו צד הבריאה. אם הבורא ברא את הבריאה, הוא ברא אותה שלמה. לכן האישה, אסור שיהיה בה שום פגם. ואז אנחנו מקבלים את זה שהבורא עשה אותנו שלמים. אבל האיש הוא כנגד הקדוש ברוך הוא. אבל הוא לא כנגד הקדוש ברוך הוא שהוא הקדוש ברוך הוא, אלא הוא צד הקדוש ברוך הוא שבאדם. צד הקדוש ברוך הוא שבאדם, הוא צריך להתאמץ כדי להשיג אותו. הוא לא יכול להשיג אותו באופן הרגיל. אז בברית מילה אנחנו מציינים שאנחנו הזכרים רוצים להיות כעין צד הזכר בבריאה, שהוא צד הקדוש ברוך הוא. אבל מבחינתנו, אנחנו לא שלמים בו, כי הוא לא עצם אצלנו. אבל צד הבריאה, צד הטבע, שהבורא נתן לנו שאת זה האישה מייצגת, רק כן היא אומרת, שעשני כרצונו, אז אצלה צריכה להיות שלמות. אז עכשיו אנחנו יכולים להבין למה גבר כן עושה ברית מילה, ולמה אישה לא עושה ברית מילה. כי האישה כנגד מה שברא הבורא, שהוא שלם ממילה, לא צריך לפגום בו, והאיש הוא כנגד צד הבורא, שהוא ודאי צריך לשפר האדם בתוכו, כי זה לא הצד שלו. צריך לרכוש את זה. אז עד כאן אנחנו מבינים. אבל מה קורה עם אישה, אם היא רצון השם, היינו צריכים לא לגעת בה בכלל. כמו בובת חרסינה, לשים אותה בויטרינה, ולא לגעת בה. למה לפגום בה? הרי אם בעל בא על אישה, אז הוא פוגם בה. אז היא נחשבת לפגומה עכשיו, אם פגמתי. אומר נכון, כל רצון שלקחת, שהשתמשת בו, עירבת בו אותך, פגמת בו. למה? בגלל חטא אדם הראשון. אין דבר שאתה בא אליו במגע ואין לך שיעורים ממנו.
אז לכן פגמת בו. אין לך ברירה אלא לפגום, כי אם לא תפגום, גם לא תוכל להוליד. אבל זה פגם. ואתה לא יכול לא לפגום. כי אם לא תשתמש עם הרצון, אז לא תוכל להגיע למטרה. ואם תשתמש, אתה תפגום. אז אין לנו ברירה אלא לפגום. כמו שאדם שואל, האם מותר לי לעשות, לפעול שלא לשמה? כן? שלא לשמה אתה תפעל, כדי להגיע ללשמה. האם לא לשמה זה בסדר? אומר לו. כמו שאומר השל"ה הקדוש, שלא לשמה זה דבר רע מאוד, זה כמו ללכת לאישה מנאפת. אבל אין ברירה, גם פה. אין ברירה אלא לפגום באישה. אז צריך להצטער? לא, לא צריך להצטער. אבל צריך לדעת שיש בזה פגם. אז מה, אישה שהיא לא בתולה היא פגומה? כן. מה זה מציין מבחינה גשמית? זה מציין שזה לא בחירה שלמה. היא לא בחירה שלמה, אחרי שפגמת בה. אין בה בחירה שלמה, אין בה אמונה שלמה. לכן, איפה שאנחנו רואים פגם, אז אנחנו מבינים שזה לא דבר שלם. כהן גדול, היות והוא שליח לדבר כל כך עצוב וגדול, הוא צריך לקחת אישה שאין בה פגם. אומר, אנחנו רואים את זה למשל, שהסטרא אחרא מתנהגת הפוך. כשבאים להתנהג עם הסטרא אחרא, כמו ביום הכיפורים, שיש בית צעירים, סיר אחד להשם, סיר אחד לעזאזל. הסיר לעזאזל נשלח ביד איש איתי המדבר, שהוא צריך לזרוק את אותו סעיר, והוא מתנפץ איברים איברים כשהוא משלח אותו מן הצוק. למה? זה כמו מתנה לסטרא אחרא. לסטרא אחרא לוקחים אדם שיש בו פגם, לוקחים איש איתי שהוא פגום. מה זה איש פגום? אומר איש פגום, אסור שישמש בקודש. אדם הנמצא פגום אין בו אמונה, זה הסימן. רבי אלעזר, סיפור, רבי אלעזר יושב עם חמר. והוא אומר, לדלף שבהיכל צריכים למצוא עצה. שהיו הגשמים דולפים דרך הגג. גג זה כתר, זה אמונה. אומר, הגשם, דיינו, התפיסה הגשמית דולפת דרך האמונה. דיינו, האמונה לא שלמה. בתוך כך עבר אדם אחד שהיה פגום בעינו אחד. מה זה פגום? חסר אמונה. אמר חמר, נשאל לזה עצה. אמר רבי אלעזר, אבל הוא פגום. אדם פגום, הוא לא נאמן. אמר חמר, למה אתה אומר כך? בוא ננסה אותו. אולי הוא לא פגום. אולי הוא פגום בעין, והוא בעל אמונה. אמר לו, שאלו אותו, מאושר, מי הוא בעולם? עכשיו כל אדם שאל את עצמו, אם אני רוצה להיות מאושר, מה אני רוצה? להיות צדיק או שיהיה לי כסף? מה באמת אני רוצה? ואם אני חושב שאם יהיה לי כסף, אז אני אהיה מאושר, אז בואו נראה מה קרה פה. מה אומר אותו האיש? שאלו אותו, מאושר, מי הוא בעולם? אמר האיש, עשיר. מוסיף ואומר, אבל יש מישהו שממש ממש מסכן. מי זה מסכן? מי שהיה לו עושר, ומאבד את עושרו, הוא אומלל ביותר מכל העולם. אמר רבי אלעזר לחמר, ואתה רואה? אדם שהוא פגום, הוא פגום באמונה, בדברה נשמע שאין בו אמונה, ואינו איש נאמן. למה? כי הוא לא חושב את הצדיק למאושר, הוא חושב את העשיר למאושר. ילד מיוחד. כל איש אשר בו מום לא יקרא. למה? יש קדושה. וכשאתה רוצה להתנהג בקדושה, אתה צריך לחפש בך את צד הצדיק שבך. אבל אם אתה, כל הפנטזיה שלך, מתי אני עשיר, מתי לי בית גדול, מתי לי מכונית יפה, מתי תהיה לי אישה יפה, מבחינה חיצונית, אז אתה גורם לגשם לדלוף מהגג. אתה גורם לכך שאתה פגום, כי האמונה שלך פגומה. אחר כך אתה אומר, אבל אני רוצה קדושה. איך ידעו לך לגשת לקדושה? איש פגום, אסור לו לגשת לקדושה.
לכן כל אחד יראה, גם התורה בנויה כך, שהתורה, בכתב היא תורה שלמה. תורה שבכתב, תורה שבעל פה, היא נקראת תעודה. התורה שבעל פה, היא לא שורה במקום פגום, למה? כי היא נבנית מתורה שבכתב. אז אם אתה רוצה ללמוד תורה שבעל פה, דהיינו ללמוד מה זה תורה שבעל פה. הפירוש למקרה. ספרים לך מקרה, תורה שבעל פה זה איך אתה תפרש את אותו מקרה. איך תפרש אותו להלכה, איך תפרש אותו, זה על ידי גמרא ומשנה, איך תפרש אותו לעניינים גבוהים, שזה על ידי תורת הקבלה. אם אתה פגום אתה לא יכול לפרש אותו נכון. לכן אתה צריך להיות אדם שלם, כדי לפרש נכון ולקבל את התורה שבעל פה, שהיא תורה שלמה ולא תורה חלקית. לכן כל אחד יראה שהוא, כשהוא רוצה לפחות, גם אם הוא לא יכול להיות כל הזמן צדיק, כשהוא רוצה לגשת למקום, כשהוא רוצה לגשת להשם, שיחפש את המקום בתוכו, שהוא מקום שלם, צדיק ולא פגום. במקום שהוא מתרגז, מיואש, עצוב, תוסכל, מה עוד? נרגן, לחוץ, מתוח, מוכזב. עם זה אל תיגש לעבודת השם. אתה רוצה לעבודת השם, תיגש עם שמחה. תיגש עם חריצות, תיגש עם השראה רוחנית. כאן ניגשים לעבודת השם. כאן היום, תודה רבה.